אנחנו עוברים לשאילתה הבאה של חבר הכנסת שמעון אוחיון בנושא תוכני לימוד בבתי-ספר נוצריים. בבקשה. אדוני היושב-ראש, כנסת נכבדה, אדוני סגן השר, מנייר עמדה של תנועת אם תרצו וגם הפורום של הגיוס העדה הנוצרית עולה כי תכנים אנטי-ישראלים נמצאים במערכת החינוך הערבית בנצרת ואינם תורמים לדו-קיום והשתלבות. ברצוני לשאול, האם משרדך מבצע בדיקה תקופתית של תכנים המועברים במערכת החינוך הלא ממלכתית במגזר הערבי? תודה. בבקשה, אדוני סגן השר. טוב, אדוני היושב-ראש, חברי חברי הכנסת, ידידי חבר הכנסת אוחיון, קודם כל, בתי-הספר הנוצרים מפוקחים על-ידי המשרד באופן קבוע. בכלל, בתי-הספר המוכרים שאינם רשמיים, לא רק הרשמיים, ובמסגרת זו מפוקחים גם התכנים. גם התכנים, יש לי גם את כל הדוח פה של תנועת אם תרצו, שזו תנועה בהחלט שאני מכבד אותה, אבל יש לי פה גם את התגובה של מנהלת המחוז בבדיקה של הדברים הללו. משרד החינוך, כאשר מגיע מקרה נקודתי שמנסים להכניס לבתי-הספר תכנים שאינם מאושרים על-ידי המשרד, המקרה מטופלים באופן ספציפי. המקרה שמובא בדוח לא מוכר להנהלת מחוז הצפון. לא מוכר, ואני מכיר את מנהלת מחוז הצפון, אני יודע שכשהיא בודקת, היא בודקת, ואם הייתה תקלה, היא הייתה אומרת שיש תקלה, לא מכירה את המקרה. משרד החינוך, כמו שאתה יודע, יצא בתוכניות רחבות שרוצות לאפשר, תוכנית האחר הוא אני, שמאפשרות פלורליזם ומאפשרות סובלנות, שוויון, לקדש ערכים וכו' וכו', והתקיימו הרבה פעולות בנושא הזה. יחד עם זה, נושא עידוד הגיוס לצה"ל הוא צעד מאוד חשוב בעיני המערכת, מאוד חשוב בעיני מערכת החינוך, ובקרב העדה הנוצרית בפרט יש רבים שאכן מתגייסים לצה"ל ומגיעים לשרת בצה"ל ביחידות השונות, גם ביחידות הקרביות, בכל היחידות, ואנחנו בהחלט מברכים על כך. כאשר יש תופעות אחרות, צריך להביא את זה לידיעת המשרד, המשרד מטפל. אבל שוב פעם, אם אני מדבר על מה ש... אם אני חוזר על הדברים שאמרנו מקודם, דווקא בימים הללו, דווקא בימים שהנושא הזה הוא כל כך תופס מקום מרכזי על סדר היום, נושא עידוד הגיוס לצה"ל הוא נושא חשוב. ואני מברך את חברינו מהעדה הנוצרית, שכן מתנדבים וכן מגיעים לצבא וכן ממלאים את החובה שלהם במדינה. לא, לא נכון. סליחה, לבוא... אתה הרי מדהים אותי, אתה מדהים אותי. איזה פותחים? על מה אתה מדבר? אדוני סגן השר, זו השאילתה של חבר הכנסת אוחיון. טוב, אם אתה חושב שבית ספר במדינת ישראל שמעודד גיוס לצה"ל זה פוליטיקה, אז אתה לא נמצא במקום הנכון. תסלח לי שאני אומר את זה. מדינת ישראל מעודדת אנשים לגיוס לצה"ל, אנחנו מכבדים... אנחנו, תשמע, אנחנו מכבדים כל אחד, אני מכבד את דעתך. בית ספר ערבי, שאתה אומר זה ערך, אתה כמשרד חבר הכנסת אבי וורצמן, חברי. אתה חושב אחרת? חבר הכנסת שמעון אוחיון, שאלה נוספת. נוספת בהקשר לשאילתה הראשונה, יש עוד שאילתה שנייה. האם, רוצה לקבל תשובה ברורה, כן, לא, האם המפקחת המחוזית או מנהל המחוז או מנהלת המחוז מודעת, יודעת על מקרה כזה או אינה מודעת? עניתי שלא, אמרתי שהמקרה הזה לא ידוע לה. אם תביא באופן, נדע באופן ספציפי על משהו, נטפל בו באופן ספציפי. אבל יש בפניך הממצאים של אם תרצה.